אני לומד הנדסי אדריכלות, שנה שנייה, ויש פה אחלה אווירה, יש פה גם הרבה אירועים שעושים. ברב בן יאיר, באתי ללמוד תקשורת ועיתונאות. אנחנו משדרים 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. עוד מעט אנחנו נפתח את המיקרופונים. הסבירו כמו שצריך, הביאו מה שצריך, ואיך נמשיך. אני אלינור, באתי לכאן לעשות תואר ראשון במנהל מערכות בריאות, וזהו. אני סטודנט שנה ב' במגמת כימיה תרופתית באריאל. האווירה הלימודית, הספרייה, המעבדות, הכל 200%. דוד לוי, באתי מתל אביב, אני רשם פה להנדסאות אלקטרוניקה, קצת לצאת מהעיר הגדולה. אני רוצה לעולם של שיחי, אבל לא נראה. אני מרגשתי רואה שאני רואה.